Shalom, Biblical Hebrew, lesson number 21, reading slides. Vayomru elav chalom chalamnu ufoter en oto. Now you. Va. אליו חלמנו אין ותומר לאה נתן אלוהים שכרי ותקרא שמו יששכר. Now you. ותומר שכרי שמו ויומר אישה ראיתי בתמנתה מבנות פלישתים. Now you. ויומר בתמנתה פלישתים ותומר שרה צחוק עשה לי אלוהים כל השומע יצחק לי. Now you. ותומר צחוק אלוהים כל לי ויומר אל לבן מה זאת עשית לי הלא ורחל עבדתי עמך. Now you. אל לבן עשית ורחל עבדתי ותהר ותלד בן ותומר אסף אלוהים את חרפתי. Now you. ותהר אסף חרפתי ותקרא את שמו יוסף למור יוסף אדוני לי בן אחר. Now you. ותקרא יוסף יוסף אדוני אחר.
אחר. וילחם יואב ברבת בני עמון וילכוד את עיר המלוכה. Now you. וילחם יואב עמון וילכוד המלוכה. ויאמר נלחמתי ורבה גם לכדתי את עיר המים. Now you. נלחמתי ורבה לכדתי עיר המים. תודה, להתראות.